לפלפל של ראובן מיכאל, אני שם ננעלתי על הבקלאות בסוף. כן, ועל כן, הכנף, כן. לא, גם לא עשו תחקים מספיק מקיף. יש קובות נפלאות שם בשוק, ולחוך, ושוק התקווה. אתה חי שם. אני מבלה שם לא מעט, כן, וחלק ניכר מאחוזי השומן המאמירים שלי קשורים לביקורים הבלתי נגמרים. סליחה? כן, כן, כן. יש לי משימה, סלוצקי, לקראת עונת המשחקים הבאה, זאת אומרת, עד גביע הטוטו, אני רוצה לפחות 5 קילו להוריד. דיברנו לך את המומחית למשימות מיוחדות. 5 קילו. כן, 5. בוקר טוב. זה הכל. בוקר טוב, קרן. יאן, בוקר אור. בסדר גמור, מה שלומכם? אנחנו בסדר. יונתן יצא מוטרד פה מהמכשיר האינקוויזיציה. ובצדק, סלוצקי, אנחנו מתחילים במדידת אחוזי שומן. בזמן האחרון בפינות אתה אכלת הרבה יותר מדי, ואני צריכה לעשות ביקורת. אז בבקשה ממך. איך זה מודד אבל? איפה אני בודק? פה בשפק הלך? אתה יכול למדוד בשפק הלך. בשפק הלך, בוא תשים סימות את זה. גם ביד הקדמית. פה? איפה זה ביד הקדמית? תמדוד פה. יד הקדמית. סים. כן, מצוין. זה כן? כן, אוקיי. ואז מה עושים? נכון מאוד. ואז בגדול קוראים את המספר, והם מודדים יד קדמית, יד אחורית ושכמה, והם מגלים... מה זה יד אחורית וקדמית? יד אחורית וקדמית זה בחלק הזה, והזה, ומתחת לשכמה, וככה מקבלים איזושהי... פה כתוב 13. זה נתקע לי קצת. האמת גם זה עם החולצה, אז יכול להיות שזה הוסיף עוד איזה... נכון, בדרך כלל צריך לעשות את זה על האור עצמו. זהו, צריך על האור עצמו, פה אנחנו... אבל תראה איך הוא נכנס לזה, לפי דעתי... לא, נכנס. 50% שהוא... עם הז'קט. אני אסב את יונתן לקליניקה. כן, אז אמנם אנחנו משתתים לנו עם הקליפר, שהוא באמת מד אחוזי שומן, והגעתי היום לדבר על נושא של המשקל. מה אנחנו מודדים כשאנחנו נשקלים, מהו קצב ירידה שאפשר לצפות בו בתהליך של ירידה של 5 קילו עד לטוטו, ומה היתרונות והחסרונות שבלהישקל באופן שהוא תדיר או תדיר פחות. אז עם מה מתחילים? מה נתחיל? בואו נתחיל במה אנחנו שוקלים. כשאנחנו עולים על המשקל, כמו שאנחנו רואים בתמונה כאן מאחורה, אנחנו בעצם שוקלים את המסה שלנו. זה אומר שאנחנו שוקלים גם את מסת השומן, אבל גם את מסת השרירים, גם את מסת הנוזלים. ויש הרבה מאוד דברים שעשויים להשפיע על השקילה הזו. לגמרי, כי לפעמים אנשים שעושים נגיד כושר וכוח, בעיקר כוח, מעלים את המשקל, כיוון שהם, נכון, מעלים את מסת השריר שלהם. נכון מאוד. מסת השריר עולה והיא שוקלת יותר ממסת שומן, וכך אנשים שהם בונים מסת שריר עשויים לראות איזושהי עלייה במשקל. ולכן, אם כבר עושים מדידה של שקילה, עדיף לעשות עוד מדידה שבודקת את הירידה בשומן. למשל, קליפר, שמודד אחוזי שומן, אבל דרך יותר ידידותית בבית לעשות את זה, זה באמת עם איזשהו סרט מדידה, מה שנקרא למדוד היקפים. היקפים. אפילו מספיק רק מותן ונניח יד ורגל. אנשים יושבים בביתם ומודדים את היקפיהם, באמת זה... זה משהו שלא קורה באופן תדיר כמו שהייתי רוצה. אנשים, אנחנו יכולים לשמוע, כן נשקלים. אבל המשקל הזה שהם מודדים לאו דווקא מעיד על זה שהם יורדים בשומן, שזה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים גוף חטוב, לעלות שריר ולהוריד שומן. ולכן, אם עולים על המשקל, אני מציעה תמיד סרט מדידה, או להשקיע ולקנות משקל שמודד אחוזי שומן. עכשיו זה לא הוגן, בעיקר לגברים, עכשיו אחרי עונה מאוד עמוסה של ליגת אלופות, ועכשיו... נכון, עכשיו להיכנס למדידת היקפים זה... לא בריא. לא בריא, כן. כדאי לחכות עוד טיפה. לגמרי. ואני... אתה יודע, תכף מתחילה עונת הרחצה וצריך... צריך לחזור לעניינים. שום דבר לא צריך, זה הכל עניין של רצונות. צריך כשיש איזושהי בעיה בריאותית. עוד רגע נדבר על אלטרנטיבות לשקילה. עוד דבר אחד לגבי אחוזי השומן, כמובן שהמכשור הביתי הפשוט, גם אלה שנמצא בקליניקות לתזונה, הוא לא באמת מדויק, אבל זה לא באמת משנה מה אחוז השומן הנוכחי המדויק, אלא לראות שבמדידה הבאה עליתי או ירדתי. זאת אומרת, להסתכל על ההפרשים. ואיך, טוב, אוקיי, כן. אני סתם סקרן פשוט, איך מעלימים אחוזי שומן? איך ממירים אותם לשריר? בעבודה בעצם, זהו, בכוח, כן, אז ראשית תזונה. חשוב להבין שאנחנו לא ממירים, אנחנו מגדילים ומקטינים את תאי השומן שלנו, ובונים או לא בונים מסת שריר, וכמובן על ידי תזונה נכונה ועל ידי פעילות גופנית, זה חובה. אני רוצה רגע לדבר על הנושא של ירידה במשקל, כי יש לנו כל מיני דיאטות כאלה שמפתות אותנו לרדת 2 עד 3 קילו בשבוע. ירידה מהירה במשקל לא יכולה להיות רק משומן. אם יורדים מהר והרבה, ככל הנראה תהיה גם ירידה ממסת שריר ומנוזלים בגוף. ולכן, ברגע שמפסיקים את מה שנקרא דיאטת הקסח הזו, עולים כביכול את הכל חזרה וחווים איזושהי אכזבה. אבל זו אכזבה שהיא אינה אמיתית, כי בכל מקרה, הכוונה לא הייתה לרדת משומן. אז ירידה במשקל צריכה להיות איטית, בין 200-300 גרם לקילו בשבוע לכל היותר. שבוע. נכון, לשבוע. 200-300 גרם, אנחנו רוצים את זה ביום, לא ב... זה הרבה זמן, יותר מדי זמן. זאת אומרת, 5 קילו, מה, אני צריך אז
כן, אני לא טוב בחישובים. אבל זה נורא תלוי בכמה מקפידים. זאת אומרת, שאם מקפידים יותר ועושים קילו בשבוע, אז אפשר תוך חודשיים שלושה. אני אשלה לך את החישוב בערב. לפי קרן, אתה צריך להוריד קילו לא בשבוע, בשבוע? כן, בשבוע, עד קילו בשבוע. שבוע, שבוע וחצי אתה יכול להוריד קילו. חמישה שבועות, חודש וחצי. יש לך עוד חודש וחצי אם אתה מתחיל ולפי התיאוריה שלה, אז קצת... נכון, ואז כל קילו שיורד נשאר למטה, בדיוק. ועוד דבר שחשוב להבין, זה שאנחנו אף פעם לא יורדים במשקל באופן ליניארי. כלומר, לא יורדים במשקל בדיוק קילו בשבוע. לצורך העניין, יש לי נניח מטופלת שירדה 10 קילו בחצי שנה, שזה מאוד יפה, אבל ממש לא הייתה ירידה של קילו בשבוע. פעם אחת זה קילו, פעם אחת זה 100 גרם, פעם אחת זה 300 גרם, אפילו אם עושים הכל בדיוק כמו שצריך. לפעמים זה עשוי להיות מתסכל, שאני עושה הכל בדיוק כמו שצריך, ועדיין לא יורדת מה שציפיתי במשקל. אוקיי. אני רואה שמתגנבים פה. יש פה התגנבויות, כן, אני פשוט... אני מאוד סקרנית לראות מה מביאים. קורה כאן משהו? או, בוקר טוב. לא! כדי להכיר... לא, אבל זהו, באמת, איך... מה אתם עושים? בואו נדבר על זה, תכף יש גם טוויסט בעלילה. יהיה סוף טוב, קרן, אני כבר... יהיה סוף טוב, אתם מבטיחים? יהיה סוף טוב. כי בדיוק זה אני כל הזמן מסבירה שלא. להביא ירקות פתוחים, להביא פירות טריים, מה זה? זה הכי לא, נכון? לא, אבל חייבים למצוא איזונים במשטר החמור הזה. חד משמעית. חייבים למצוא איזונים. אז אני אומר, לאכול עכשיו 5-6 כאלה, אני מניח שזה פחות טוב, אבל גם לאכול 4 גזרים זה מבאס, אז איך מוצאים את האיזון? נכון, צריך אחד כזה ופרי אחד, ובין לבין כמה גזרים, ואז הכל יהיה מוכן. קרן, אחד כזה, אם תקפתי הבוקר עם אחד כזה, זה בסדר? כי אני מרגיש רגשי אשם אחרי. אז קודם כל לא להרגיש רגשי אשם. זה אחד הדברים שאנחנו לא רוצים. אם פעם בי אתה אוכל אחד כזה, אז אין לי שום בעיה עם זה, סלוצקי. אבל אם כבר אכלת אותו בבוקר, אז תוריד אותו ותניח אותו עכשיו. גם אתה, יונתן. תגיד, הדבר הזה מתפרק, הבצק הזה, העלים, וזה, זה, מה קורה לזה שם בפנים? מה זה עושה לנו? נורא תלוי, נורא תלוי בחברה שבה אנחנו רוכשים. תראי מה עושה, הוא פשוט לא... אין לו אלוהים. אפשר לעמוד בפיתור. רגע, שאני אוציא את ההפתעה שאני הכנתי? אה, חשבתי שזאת ההפתעה. לא, זאת לא ההפתעה, זאת האכזבה. זאת האכזבה. אני הבאתי מפרי הגן שלי. שימו לב טוב. לא, אני לא מאמינה. איך אגב, אהבתי את העגבניה. איך אתה מגדל את היצורים האלו? זה לא אני, זאת אשתי יותר, היא יותר בעיני. זה, אתה זוכר את הגזע? זה תות מדהים, תות גינה ארוך. יש לנו פה את הפיטנגו, שהוא גם חמוד לאללה, נכון? וואו, הפיטנגו אז הבאת ומאוד התלהבתי. פיטנגו גם זה, והעגבניה, הכל מהגינה דרך אגב, אורגני. איזה כיף לי. אני חייבת להגיד שהגילטי זה שלי זה שאני פחות אוהבת עגבניות. זה סטייל בקסבני. היא כל כך חמודה. נכון, חמודה כזאת. זה כמו, יואו, אתה זוכר שלילדים יש את האלה שמחזיקים וקופצים עליהם? נכון, נכון. זה זה. זאת העגבניה של... הכדור פילטיס. אתה גדלת את הכדור פילטיס. אתה בסתר לבך רוצה לעשות כושר, סלוצקי. אני אוהב את ה... יש לי גם גדלו לי כאלה עם אף כזה, אף ארוך, כל מיני כאלה. אני עושה קולקציה, את התמונה של הגזר, מה זה פיטנגו? של העגבנייה. חייב לטעום את זה. פיטנגו זה פרי נהדר, יש בו המון... חמצמץ כזה, עם מי הוא מתכתב? מה שורשיו? בבקשה. שורשיו, אם לומר את האמת, אני פחות בטוחה עכשיו, אני יכולה לבדוק את זה. אבל הוא גדל על עץ, ויש לו יתרונות בריאותיים לא מבוטלים. הוא מאוד טעים. אבל לשים לב, לא לאכול כמות שהיא גדולה מדי, בעיקר אם אתה עכשיו בתהליך שאתה רוצה לרדת במשקל. טעים יותר טעים הם דרך אגב. טעים נראים נהדר, אני רוצה לאכול את זה. יואו, תראה, אני באמת, אני אומרת לך. לא, זה כבר מתחיל להיות לא לשעה. זה לגמרי, זה משהו כזה, אתה יודע, לא טבעי בגינה של חסלוצקי. לגמרי. קורה שם משהו. לגמרי. אז אם אוכלים הרבה כאלה, חברים, אני לא מציעה לעלות הרבה מאוד פעמים על המשקל, כמו שאמרתי, יונתן קודם, זה מאוד מאוד מבאס כל הזמן לבוא ולמדד ולשמור. מחקרים מראים שיש יתרון לעלייה על משקל והשקלות, אבל לא בכל יום. אז לאכול ולעמוד את השינוי פעם בשבוע. זמן שקילה, מועד השקילה, בוקר... העיקר שזה יהיה קונסיסטנטי, כלומר, העיקר שכל פעם זה יהיה באותם תנאים. כי אם נשקלים בבוקר ואז למחרת או ביום אחר נשקלים בערב, יש את ההבדל, יש את המים ששתינו ואת האוכל שאכלנו, ואם הלכנו או לא הלכנו לשירותים, בגדים שונים, אז זה צריך להיות כל פעם באותם התנאים, וגם לא להפוך את השקילה להיות המטרה. הרבה פעמים העלייה על המשקל, הציפייה, הרצון, זה קצת, אני קוראת לזה כמו לעקוב אחרי המנויות בבורסה. כן. זה כבר הופך התעסקות לשם העיסוק, זה... אי אפשר באמת לראות. הפוקוס צריך להיות על התזונה והפעילות הגופנית. זה הפוקוס. לא להתעסק באובססיביות עם המשקל ולנהל איתו יחסים על בסיס יומי, אלא... עדיף שלא. כל בן אדם כמובן יודע מה טוב לו ומה מתאים לו, אבל יש, בוא נגיד, סכנה להגזים עם המעקב כשבאמת נשקלים כל הזמן ומדי יום. שוב, יש אנשים שיגידו שזה חלק משדרת הבוקר שלהם ולהם זה לא מפריע,
ואז הם יכולים להמשיך. אבל אם יש מישהו בקהל שצופה ותוהה כמה כדאי להישקל, כמה? אני ממליצה לפעם בשבוע, פעם בשבועיים. בשבוע? ואחרי שכבר יורדים במשקל וסומכים על עצמכם, תסתכלו על הגוף, קצת עם המכנסיים, לא חייבים לשקול, ואם שוקלים, אז גם עם סרט מדידה. וגם לאפס את המשקל, מכיר את הטריקים האלה שאתה יודע, שאתה... כמה? שמורידים קצת כדי שאתה, שהמשקל... למשל, המשקל אצל ההורים שלי, למשל, המשקל הוא מאוד מפרגן. כן. באופן... באופן מראה שמצנקת. באופן חשוד. הוא מפרגן לך באופן חשוד. אוקיי. אבל אם כל פעם נמדדים באותו המכשיר, אז כל פעם אתה חווה את אותו פרגון, ועדיין רואה את ההבדלים, וזה באמת מה שחשוב. המספר עצמו פחות חשוב. גם רצוי לא להתקבע על איזשהו מספר בראש. כלומר, מישהו שרוצה לרדת במשקל, לא לכוון להגיע ל... 81, 75, 51, אלא באמת לעשות איזשהו תהליך, ולהיות קשובים, ולהסתכל על הגוף, ולהיות יכול שטוב מספיק. איפה אכזבה הגדולה שלי? מה? תמיד אצל רופא המשפחה. שם, כשאתה נשקל שם, פתאום אתה מגלה כמה אתה רחוק מהמציאות. שם, אצל רופא המשפחה הוא תמיד שוקל אותך, והכל מדויק. ואז אתה חוטף את הזבנג. יכול להיות, אבל שוב, מה הוא זבנג? זה כבר נראה לי דיון פילוסופי בפני עצמו. לגמרי. אז חשוב באמת לאמוד את המשקל אם רוצים, אבל בתקופות שאפשר באמת לעשות שינוי מהותי, לרדת לאט במשקל ולרדת משומן. איך אפשר לרדת במשקל בלי לשנות הרגלי תזונה? מצוין. אם אתה תגלה את זה, אני ואתה פותחים ביזנס, ואז אנחנו נהיה מיליארדרים לרדת במשקל בלי לעשות כלום. זה מה שאני רוצה. אם אתה רוצה לעשות שינוי, אתה צריך גם לעשות שינוי של הרגלים, אבל לבחור בקפידה את אלו שאתה מוותר עליהם, ואת אלה שאתה עדיין לא יכול. לפי הבורקס שתקעת פה, השינוי לא יחל היום. רק לקחתי ביס, לא, אני מתחיל מחר. ממחר? אתם יודעים שאומרים שמנשנשים מה שיש בנמצא, אז אולי כדאי שאני אשאיר את זה כאן. כן, בבקשה, נשים זה גם מקשט לנו פה את השולחן. פיטנגו, עצי. אני רוצה אבל שמיטוטים. בטח, קחי. את השחורים. לא מוכנה לוותר עליהם. לא, ברור, הטוטים זה... לוקחת כמה ומשאירה לכם את זה כאן. מצוין, אז אני מצוידת לדרך. מעולה. ואנחנו מודים לך מקרב לב, החכמנו. תודה רבה, קרן. תודה רבה לכם. תודה רבה.